לימודה של עתיד מצליחה באמת לממש את המטרה המוצהרת, שהיא בעצם גם בתי ספר של מה שנקרא public school, זאת אומרת, הבתי ספר העממיים הצליחו להיות איכותיים ברמה של בתי ספר פרטיים. ותוכנית עתיד באמת נותנת כלים ואפשרות למי שרוצה לקחת את זה לשם, לעשות את זה בצורה מיטבית. יצירתיות, גיוון, יציאה מהקובייה, למידה דרך חוויה. אני חושבת שהן אבני דרך בעתיד. תוכנית עתיד היא בעצם לא תוכנית, היא דרך חיים. זה איזשהו תבלין של משהו מיוחד שאין בשום תוכנית אחרת. יש בדבר הזה שהוא כדרך חיים נשמה יתרה שאני באופן אישי לא מכירה בשום דבר אחר שהתעסקתי בו. במשרד החינוך מודגש מאוד הנושא הלימודי וההישגי, ותוכנית עתיד באה לצד העניין הזה להעמיק יותר את הצד הערכי, את הצד האנושי, את החיבור לנפשות של הילדים. עתיד הוסיפה שפה משותפת לכלל בית הספר, קהילת בית הספר. כולם משותפים לערכים שאנחנו חווים אותם במהלך כל השנה, מחזקים את הילדים על ההתנהגויות בהתאם לאותו ערך, אז זה יוצר שיש שגרה מתחדשת. אנחנו מחפשים את הטוב בכל ילד וילד, ועל כל טוב שהוא עושה, מהכי קטן והדבר הכי גדול, אנחנו נותנים לו על זה מימון. המימונים הם דבר שהם נותנים לילדים את היכולת לקבל סיפוק מיידי על כל דבר טוב שהם עושים, ומדרבן אותם לעשייה חיובית. זה ממש מושך את התלמידים. אם אתה מתנהג יפה אתה מקבל מטבעות. עם המטבעות אתה קונה בקיוסק דברים, ואיתם אתה משחק, וזה ממש הנאה של ממש. ילדים באים עם מטבע או שתיים, ואז אני ממליץ להם מה יש להם לקנות כאן בקיוסק. אם פעם עשינו חנות יהודית, היום החנות היהודית משודרגת. היום יש יותר פרסים איכותיים. הילדים מחכים לקבל את שקלי הקודש, כי יש להם למה לחכות. כאשר ראינו שמגרש הכדורגל הוא מקום שטעון טיפול ערכי, החלטנו להקים את ליגת הערכים. כאשר קראנו לה ליגת ערכים טעם החיים. יש פה קבוצת יושר, קבוצת שמחה, קבוצת חסד, קבוצת אחווה, ופתאום זה יצר אווירה מאוד מאוד מיוחדת בבית הספר. כאשר אתה בא בבוקר וילדים רצים, הם אומרים, מי משחק היום? אמונה נגד שמחה, חסד נגד יושר. אז גם השפה הבית ספרית הפכה להיות סביב נושא הערכים. אנחנו יודעים שאפשר לקרוא בתורה, ואפשר לקרוא בתורה. כמו שיש קריאת התורה בלא טעמים, יש קריאה עם טעמים. תוכנית משלין היא באמת הוסיפה את הטעם ללימוד התורה. עכשיו נתנו הזדמנות לילד לשמוע את הקריאה הנכונה. מחזן שבאמת קורא בצורה הכי יפה. לשמוע אותה זה היה פשוט עונג גדול. הרבה פעמים אני מוצא את עצמי יוצא מהחדר לא בגלל שאני צריך לצאת, אלא פשוט להתענג על קולות של בית רבן.
כל הנושא של הצ'ופרי, כל הנושא של ימי כיף, נושא של חוויה למורים, מאוד שיפר את האווירה בצוות. זה באמת כיף למורה לדעת שיש לו חדר מורים פעיל, שיש לו יוזמות שהוא בעצמו ממציא, ומפעיל בבתי הספר. אפילו כיף להיכנס ביום שישי, כל המורים פה ממש נהנים מדי יום שישי להגיע, זו אותה שעה של עונג שבת כהכנה לשבת. גם המורים נהפכו להיות יותר פעילים. על התנהגות מכבדת לחברים ולמורים, על התייחסות רצינית לפעילויות בכיתה ובבית הספר, ועל התרומה וההשפעה החיובית. כל הכבוד ויישר כוח. חשבתי שזו דרך להביע בעומק הלב את הערכה שלנו, את האהבה שלנו כלפיכם. כל מורה, גם אם זה מורה מקצועית, גם אם זה מורה לספורט, פותחת את היום בלמידה מתוך יומן עתיד. פשוט רגעי קסם אמיתיים, ילדים דנים בדיונים ערכיים, משמעותיים, חווייתיים. היומן הזה מלמד אותנו איך להתנהג. זה פשוט קידם את בית הספר בדרגות מאוד מאוד גדולות. לקחנו את זה אלינו הביתה ואנחנו עושים את הפעילויות גם ביום שישי. לקרוא את הפרשת שבוע ולקרוא את הסיפור לשבת, ואז נמיר לטובה. מבחינתי הדבר הכי מרגש שקורה זה כשאימא באה ומספרת שעל שולחן שבת הילד בא ושר ומספר סיפורים ובא ופותח את היומן ומבקש להגיד דברי תורה. זה פשוט מתנה לבית הספר. עתיד נתן במה לכל הדברים הטובים ולכל העשייה האומנותית והאמונית של בית הספר לצאת החוצה ולפרוץ. היום אני יכולה להגיד שהעתיד הוא הדבר ששינה את בני בית הספר, למרות הרבה תוכניות נוספות מתערבות, כי הוא לב ליבו של בית הספר. זה מכלול של דברים שאני לא חושבת שיש תחום שהעתיד פספס אותו, ואז אתה רואה את ההצלחה ואת הברק בעיניים של כולם. עתיד זו פלטפורמה שמאפשרת, נותנת רעיונות, מלווה ותומכת. ואנחנו מברכים על זה ומקווים שזה ילך להתעצם הלאה בבתי ספר. המנהיגיות הקטנות שלהם הם אלה שעשו לי את השינוי ועזרו לי לממש את כל מה שאני רוצה. במילים הכי פשוטות, עתיד נתנה לי להגשים את החלומות שלי בבית הספר.